סלח לי, אדוני, האם שמעת שחברי משלחת הרכש הביטחוני של ישראל חשודים בשימוש בסמים? בזמנו רציתי להצטרף למשלחת הרכש הביטחוני. אחרי ששמעתי שהם מסוממים, אמרתי, עד כאן. מה, אני צריך שיחשבו שאני מסתור או משהו? עד כאן, אני מעדיף להיות היועץ המשפטי. תגיד, יש לי שאלה אלייך. אומרים, ישנן בנות, ישנן בנות, נכון? איפה הם? לא חפש אותם, לא מוצא לי אבא. לא חשוב, תסתדר בלי בנות. צריך בנות. אש! יש אש! סליחה, יש לך אולי אש? לא. סלח לי, אדוני, יש לך אולי אש? יש לך אולי... יש לך אולי אש? איזה אנשים! לא צריך טובות מאף אחד! בחייך, תן לי טובה, תן לי את הסולם הזה רגע. תן לי את הסולם, אני כל כך צריך אותו! בחג עכשיו! זה ייקח שנייה, בוא! אז קצר שזה יהיה! קדימה, קצר שיק! בוא, בוא! קדימה! אוקיי. חבר, חבר! אוקיי, תחזיק את זה? אוקיי. חבר, אוקיי, תחזיק. נו, קדימה, בחייך! נו, אתה רואה שאני מתקדם. לא, אני... תן לי את זה! אוקיי! עזור לי פה! עוד, עוד, עוד! וואווי! אוקיי! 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 אוקיי, עוד רגע! יש! רגע! יש! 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 תודה רבה לך, אדוני! כל טוב! כל טוב, גיל! מאיפה יש לך אש? רגע, תפורה נתן לי נר. למה לי לא נותנים נש? אוקיי, אז בואי זה. זה סתם רצתי. אוקיי, אז נשתמש בשלך. אני מסכימה. אוקיי. לשים את זה, בכל זאת, של הברכה. אוקיי. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם, בזמן הזה. אמן. בראבו. את לא נשתתפת? תשימי לו קצת ככה. נכון. יפה. יפה. יפה, הפתעה. אני לא זוכר איזה צבע שלך. צהוב. צהוב שלך? כן. אוקיי. כמו הנר. בואי נשיר איזה שיר לחנוכה. נכון. אוקיי. אני נרגש. אני מקווה שאני ארזיק מעמד. תעשי לי סימנים. אוקיי. אוקיי. מה עושו... לא, פישלתי? פישלתי? לא, הייתי מצוין, לא? אוקיי. ושם תודה נזבח, לעת אכיל מטבח, מצון המנבח. אז אגמור בשיר מזמור, חנוכה בית המזבח. אז אגמור בשיר שיר מזמור, חנוכת חנוכת
זה הפרסומות, אנחנו נראים עם החינוע מיני. איזה? Yeah.
יש מקום רחוק מלא פינות.